הבורא יתברך נתן לנו בני האדם מתנה, אבל המתנה הזאת היא מתנה מסוכנת מאוד, שהיא מסוגלת להעביר את האדם על דעתו. היא מסוגלת לקחת את האדם למקומות לא נכונים, שוודאי לא לזה התכוון הבורא יתברך. הרי כשהקדוש ברוך הוא הוריד את האדם לעולם הזה, מה הייתה סיבת ביאתנו לעולם? מה שווה העולם הזה אם בסופו של דבר מתים? אין לו ערך, אין לו כלום. הנה שנותנו בהם 70 שנה, ונגבור 80 שנה, ורוהבם עמל ואבל, כי גזחיש ונעופה. רוב החיים של האדם זה עמל ואבן, עמל, אם זה בילדות זה עמל של הלימודים, ועמל להסתגל בחברה, וצרות צרורות לעבור בילדות, גם כל מיני עוברים, כל מיני בעיות, פה הוא שבר רגל, פה הוא שבר יד, פה הוא חולה, פה יש לו זה. עוברים, והצרות גדלות עם הבן אדם עוד ועוד ועוד, ואחר כך לאט לאט, קשיים בבית הספר, וקשיים בקליטה פה, וקשיים בקליטה שם, זה בישיבה וזה בצבא, ואחר כך, עד שימצא אישה, מתפלל שימצא אותה אחרי שמצא, חבל שמצא, אל תשאל מה הולך, ירחם השם ישמור ביצין. צרות מצרות שונות. ממש מזעזע. מרדף אחרי הפרנסה, מרדף אחרי הרשויות. תסתכלו על חיי האדם, זה משהו תורב, בשביל מה? ריבונו של עולם, בשביל מה? היה טוב שם למעלה, היה טוב שם למעלה. הרי הנשמה הייתה חצובה מתחת כיסא הכבוד, נמצאת שם ונהנית מזיו השכינה. למה ירדנו כאן למטה? מי צריך את העולם הזה, תגיד לי? היי עלמה עלמה דשיקרא, אז השם רוצה שנהיה בשקר? מה העניין? אלא הקדוש ברוך הוא הוריד את האדם רבותיי לכאן כדי שלא יסבול נעמה דכיסופה. דיברנו בזה שבועות קודמים. נעמה דכיסופה, לחם בושה, מן דאכיל דלאו דילה, בית להסתכל לבאפה. מי שאוכל דבר שלא שלו, מתבייש להסתכל בפני הנותן. הנשמה הייתה למעלה, מקבלת כל הזמן משפעו של הקדוש ברוך הוא, ומתביישת, קשה לה לקבל בחינם. לא עשיתי כלום בשביל שאני מקבלת, היא מרגישה בושה, לא מסוגלת. זה בשבילה כמו גיהנום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? תבח שמו ביטאי לעד, הכין את העולם הזה, כדי שבעולם הזה אדם יסגל תורה, מצוות ומעשים טובים, ועל ידי זה יקנה את העולם הבא שלו. נו, אז מה הבעיה? היה מוריד אותנו לפה, נותן לנו ללמוד תורה, עולים למעלה, והנה הבאתי צ'קים, למדתי תורה. כן, אתה צודק, אבל אם היית יורד למטה בלי יצר הרע, אז איפה הניסיון שלך? איזה צדיק עכשיו, אם אני יורד אותו מגן עדן, ירד למטה, ילך לאכול פלאפל. עכשיו יושב ללמוד תורה, הוא מכיר את הטעם, הוא יודע מה זה. שום כל הנאות העולם הזה יחשבו לפניו כצער, לא כהנאה בכלל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לאדם בעולם הזה, רבותיי, מאבק איתנים בין גוף לבין נשמה, ונתן לך דבר שנקרא בחירה. אתה יכול לבחור. אתה יכול לבחור לעבוד את השם, וחס ושלום להפך, לא לעבוד. אתה יכול לבחור אפילו להאמין, וחס ושלום אפילו לכפור. לכפור בעיקר. הבחירה היא פתוחה לכל הכיוונים, רבותיי. רוצה לצאת מעולמו, יצא. העולם הבא נברא ביוד, והעולם הזה נברא בה. ה, אומרת הגמרא, תירוך בנויה ה. ריש, ויש לה למדת איזה צ'ופצ'י קזן. הרוצה להיכנס, ייכנס. הרוצה לצאת מעולמו, יצא. יש כניסה, יש יציאה. הכל פתוח, אח שלי. רוצה לעלות למעלה, תעלה. רוצה לרדת, תרד. עד הג'הנם תרד. אין אליי, אף אחד לא מפריע לך. אתה יכול להיות יוסי שריד וטומי לפיד ומי שאתה רוצה. להיות הכי קרוע בעולם. ואתה יכול להיות צדיק יסוד העולם. אתה תחליט לאן אתה מושך. בחירה זה דבר נצרך לעולם הזה. בחירה זה דבר שאנחנו רבותיי חיים איתו. השם נתן לנו את זה כך. כשאתה תבחר בטוב ותנצח את מאבק האיתנים, יגיע לך שכר. אבל אם מטבע הדברים אתה בעצמך נהנה מהדבר,
זה עדיין לא מגיע תשלום על דבר כזה. תראו לעצמכם שאנשים נכנסים לפה, ואני אשלם להם על זה, על זה שהם יושבים ואוכלים סטייקים. לא, לא הולך. כשאנחנו יוריד את הנשמה, תלכי לעולם הזה, תהני, תחזרי על שכר שנהנית, אני אשלם לך. לא, זה לא ביטל את הבושה. השם נתן לאדם מאבק איתנים לרדת לעולם הזה, כדי לסגל תורה ומצוות ומעשים טובים, ואז יעלה לבעלה ויוכל לקבל שכרו מושלם. הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו. זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו ויתעלה לעד. ונתן לך כוח של מכירה עד כדי כך שאפילו להתרחק למרחק הגדול ביותר. בא מינן להרשיע וחס ושלום אפילו מה שנקרא להיות אחד כזה שנלחם כלפי מעלה, שעושה להכעיס. אתם יודעים מה ההבדל בין עושה לתאבון לעושה להכעיס? יש שני סוגי רשעים. יש רשע לייט ויש רשע עם כל ה... אם לשם ייחוד הוא רשע. רשע לתיאבון, הוא רוצה ליהנות. הוא רוצה ליהנות, אבל זה קשה. מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני רוצה. אני חייב חזיר. אז הוא אוכל חזיר. וואלה, נדלקתי על הדיונון הזה. איזה חמוד. אז הוא רוצה לאכול דיונון, אז הוא אוכל פירות ים. עושה להם מעשרות, אל תדאג. פירות, הוא עושה מעשר, אוכל. איי, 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 הוא רוצה ליהנות. מה אתה רוצה? תביא לי תחליף, אני אוכל גם. אני אוכל. רבותיי, הוא רוצה ליהנות. ולא מעניין אותו, גם אם זה במחיר של שהתורה אומרת לו. הוא אומר לך, תשמע, לא מסוגל. זה רשע לתיאבון. יש רשע להכעיס. אתם יודעים מה זה להכעיס? לא, הוא לא רוצה את זה. הוא עושה את זה דווקא. התורה אמרה לא, אני דווקא אעשה כן. מה, לא? כן. הוא בכלל לא מעשן. הוא בשבת מעשן. הוא לא מעשן כל השבוע. הוא מעשן רק בשבת. הוא לא מעשן ביום חול. אתה מעשן? אני לא ביום חול לא מעשן. מה זה ביום חול לא מעשן? אתה מעשן? שבת, במועזים, אני מעשן. יום כיפור, הוא מעשן. יביאו לו שני חתיכות של בשר. אותו בשר בדיוק. ואותה היא בשר של שור. שתי אותו חתיכה, אותו טעם, אותו סטייק אנגוס, אנטריקוט, לא יודע איך תקרא לזה, סטייק נעל, סטייק עין, סטייק אוזן, סטייק אף, כל הסטייקים. אותו דבר בדיוק. ואפילו... אתה יודע מה, אפילו הסטייק הקשר יותר טעים מהלא קשר. זה סטייק קשר, שבא משור שנשחט כדת וכדין, וזה נבלה, דפקו לו בראש פטיש. זה השגחת הרב מחמוד. אתם יודעים מה הוא עושה? הוא ייקח דווקא את האסור. אבל טמבל אותו טעם, אפילו שני יותר טעים. תן לי אסור. הוא רוצה להכעיס. לעשות דווקא. אתה אמרת לו, אני אעשה כן. זה נקרא רשע... שעושה בעל מנת להכריס. כן? זה נקרא מזיד. האדם הזה עושה בשעת נפש, דווקא נגד הקדוש ברוך הוא. רבותיי, הבחירה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהבחירה הזאת ניתנה לטובתנו, כדי שנכבוש את היצר ונקבל שכר. כשיש בחירה, יש מאבק. נתנו לך את הבחירה, תעשה מה שאתה רוצה. שיש בחירה, יש מאבק. מה עשה הקדוש ברוך שנתן לנו תורה, אתם יודעים? אני אגלה לכם סוד. כשיש לאדם בחירה, יש לו מאבק. אתה יודע מה אתה צריך לעשות לעצמך? לבטל לעצמך את הבחירה. מה? איך מבטלים את הבחירה? אני אגיד לך. אני מכיר אנשים שהיו אוכלים כל יום בלי סוף. מטוגנים, עוגות, שותים, אני אומר לכם, לא שותים מים, רק בקבוקי קולה. מה שאתה רוצה, מוסים, חוגגים, הוא לא אכפת, עזוב אותי, שמן, מאמן, רופאים, לא מעניין, אדוני, אני חייב. מי חייב אותך? אני חייב. טוב. אתם יודעים מה גרה להם להפסיק להיות חייבים? יום אחד בא, הרופא הצמיד לו אקדח לרקה. אמר לו חמודי, אתה, בעזרת השם בלי נדר, תוך שבועיים מת. אח שלי, אם אתה ממשיך לאכול ככה, אתה לא תאכל עוד הרבה זמן, עוד מעט אוכלים אותך התולעים. תדע לך שעוד מעט אתה הופך להיות ארוחה של התולעים, ובסוף שהם יאכלו אותך, והם סיימו, הם יעשו זימון ויגידו נברך שאכלנו משלו. אתה יודע? והם יעשו זימון בעשרה, לא בעשרה, במאות.
אז תתחיל לחשוב. דוקטור, זה בלתי הפיך. אמר לו, הפיך, הפיך. איך אתה נראה, הפיך, על השיח, הפיך, איך אתה נראה. תתחיל לסגור את הפה, והכל יהיה בסדר. פתאום אתה רואה, הבן אדם הזה לא בא לו לאכול, לא בא לו, כשאתה שם לידו כולו, הוא רואה את זה כמו בקבוק, כמו לא טוב. זה כמו אטום. לא רק שהוא לא, זה הוא לא נמשך, הוא שונא את זה. למה? הוא הבין שזה הורג אותו. אבל אתה, הבן אדם הזה פתאום אתה רואה כל שבוע, משיל מעליו 10 קילו. אתה רואה, אתה רואה חצי בן אדם, רבע בן אדם, שליש בן אדם. בן אדם הולך ונעלם. תגיד לי, מה שלך אתה? אתה חולה? לא, לפני זה הייתי חולה, עכשיו אני נהיה בריא שלי. מה עשה הקדוש ברוך הוא לימד אותנו את הסוד הזה, איפה? מי יודע איפה למדנו את הסוד הזה? במעמד הר סיני. תדע לך, יש לך בחירה ואתה מסכן. יש לך בחירה ובגלל זה אתה מסכן, כי אתה יכול, חושב שמותר לך לבחור ברע. לא, בחירה זה אומר שמותר, שאפשר, אבל לא מותר. כפה עליהם הר כגיגית. מה צריך לקפות הר כגיגית? אני חשבתי על זה וחשבתי שזה כל כך אמיתי, סייעתא דשמיא, חשבתי שזה פשט אמת. הרי הם אמרו נעשה ונשמע, מה אתה כופה להם הר כגיגית? יש לך הרבה, הרבה תירוצים. אני חושב שזה אפשר לומר כך. קודם כל כך תאר ואמר תשמע, אם תקבלו את התורה מוטב, ואם לאו שם תאם קבורתם, מה עושה הרופא? יש רשי. רשי מביא בפרשת אחרי מות. אחרי מות של וידבר השם אל משה, אחרי מות שני בן אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו. כן? ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון ואמרת אליו, דבר אל אהרון ואל יבוא בכל עת אל הקודש אל בית לפרוכת ולא ימות. כי בענן נראה על הכפורת. וזאת יבוא אהרון אל הקודש בפרה במקר נחדד ואי לעולה וכו'. שואל רש"י, זה לא רש"י, כן, זה רבי אליעזר, כמדומני רבי אליעזר, אחד התנאים, הוא שואל, הוא אומר, תגיד, מה אתה, למה אצלכם הדתיים הכל באיומים? ולא יבוא ולא יקרבה אל הקודש ולא ימות. מה הכל עם מתים, גיהנום, דש, ולא יבוא, מה אתה? תכנס, תקבל אחד לתוך הגולגולת. אבל למה? דבר בלחד, אחי, מה אלה? מבינים עניין, דבר, תגיד אחי, נשמה, כפר עליך, אל תיכנס. וואלה, לא אכנס. למה הכל באיומים אצלכם? אומר רש"י, אמר רבי אליעזר, משל לשני חולים שנכנסו אצל הרופא. ולחולה הראשון אמר, אותו חולים, אותו חולים. לראשון אמר הרופא, תשמע, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב. אל תאכל אוכל קר ואל תשכב איפה שיש, תחב איפה שיש. עובש, בסדר? בא החולה השני, זה יצא, הלך. הוא התייחס לדברים של הרופא או לא? התחלת, אין, אל תשכב את זה. חזק וברוך, אלה הרופא, שיהיה בריא. שמשלח לרופא רפואה שלמה, הוא אומר. בתוך שאר כל רופא ישראל, רפואה שלמה. החולה השני נכנס, החולה עושה לו ככה, הרופא עושה לו ככה. שמע, תקשיב לי טוב, אל תאכל צונן שקר ותחב. תשמע, אני לא יודע, אני טוב אותך, מה אכפת לי, אני מקבל את המשכורת, הולך הביתה. אבל תדע לך, כבר יש פה בשכונה מישהו שמת, שלא שמע בקולי מה שאמרתי לו. מת? אמר לו, מת! ישן ולא קם. לא קם, בכלל. יראה לו בעזרת השם, יקום בתחיית המתים. הוא בינתיים לא קם, שמו לו מעורר, דפקו בו, שוקרים, אין. תגיד לי, החולה הראשון והחולה השני, יש הבדל ביניהם? וואו, על ההבדל. זה הלך הביתה, אוכל קר, שותה, שוכב, מה עניין אותו כלום? והשני, מה זה אוכל קר? תשיש את זה מפה. מה קרה? זה זרזו יותר מן הראשון. למה? תשמע, יש תקדים. מישהו כבר מת. רבותיי, תדעו לכם שאנחנו בנויים ככה. אנחנו כדי לבטל את הבחירה הזאת שאנחנו חושבים שזה בחירה, שהבחירה היא כביכול, תשמע, אני רוצה לבחור מה, יש בחירה, נכון? אני שומע אנשים חילונים, יש בחירה, אז אני בחרתי להיות חילוני. בא, יבוא לשמיים, מה, בחרתי להיות חילוני. אלי, אתה מפגר, אתה בסדר. נכון שיש בחירה, הבחירה היא כדי לא לכפות עליך את הדרך, אלא תעשה מה שאתה רוצה כדי שתוכל לקבל שכר. אבל זה אומר שאתה באמת תעשה מה שאתה רוצה? תגיד, אתה השתגעת מה אין דין ואין דיין? יש דין ו... רבותיי,
שואל אתכם שאלה, יש בחירה? אתה רוצה לשלוח באדום, אתה יכול? בטח שאתה יכול. אתה יכול לקבל גם פלאש? גם יכול. אתה יכול לתפס גם על ידי שוטר? גם יכול. אתה יכול לעמוד במשפט? גם יכול. אתה יכול לקבל שלילה? גם יכול. כנס? גם יכול. אתה יכול להיכנס לכלא? גם יכול. אז שלי, כל האופציות פתוחות. יכול! אבל מי רוצה כזה דבר? אני צריך להבין, רבותיי, שמעלה יש מכבש. תסתכלו למעלה, תרימו עיניים, בנים שלי, תסתכלו. והתייצבו בתחתית ההר, כל הארבע על הראש שלהם, כמו שטריימל של חסידים. אתם רואים את הקיגל הזה? אתם רוצים אותו בתוך המוח שלכם? שמעו טוב, אם אתם מקיימים את, מקבלים את התורה המוטב, אם למה שם תהיה כבורתם, זה המוות. רבותיי, ברור העולם הסביר לנו בלשון הכי פשוטה, לא תעבדו את הקדוש ברוך הוא, לא תעשו מה שאני אומר, תדעו לכם, זה מוות. זה מוות, אל תראה את זה כאופציה בכלל. אל תראה, רבותיי, אנשים רואים את זה כאופציה, יש בחירה. אין אופציה. אני אומר לכם, אין אופציה. רבותיי, אין בחירה. אין אופציה. האופציה הזאת קיימת רק בשביל שבאמת לאדם יוכל לקבל את שכרו. אני צריך לדעת, אין אופציה. אין לי שום דרך אחרת, אין כיוון אחר, זה מה יש. רק זה. רק ככה אתה תוכל לעלות. אדם שישן, הלך לישון בלילה, ובבוקר צריך לקום לתפילה, והוא חושב שיש אופציה לא לקום. אח שלי, יש אופציה לא לקום בכלל גם. יש גם כזו אופציה, יש מלא אופציות. אה? יש אופציה לא לקום. תקשיב טוב. תכניס לראש שלך שאין אופציה לא לקום. אתה חייב לקום? והיא מה? אני אשאל אותך שאלה. אם היית בבית וישנת בשעה 6 ובשעה 7 צריך לקום לתפילה, קם או לא קם? זה קם אחי, לא שומע כלום. אני אשאל אותך שאלה אחרת. חלילה, חלילה, לא יבוא ולא יהיה. ישנת בשש וחצי, לא בשש. בתפילה בעשרה לשבע. 20 דקות רק שמת את הראש. ובשביל צועקים לך מלמטה עם רמקולים. מהרת למטה, כל הבניין בוער. ואותי אני עייף. התקשרו אליי בשמות ב-11. אח שלי ב-11, לא יאללה, ונתקשר יותר. יש שם למעלה קבב, זה מה שישאר ממך. או שאתה יורד או שאתה לא יורד יותר. אני שואל שאלה, יש בכלל, האיש הזה בכלל מרגיש עייפות? אתם יודעים איך הוא רץ במדרגות? סטיב אוסטן, המן ברי אלייב. עשן, עשן. כן, כן, עשן, עשן. אבל לא ישנת. איזה ישן? ישן, ישן אני אומר לך, ישן. מי מעניין עכשיו שינה משוגע? מתים פה. אם האדם יבין שבלי תפילה מתים, הנשמה שלך מתה. אדם שלא קרא קריאת שמע בזמנה, רבותיי, על זה נאמר, מעוות לא יוכל לתקון. לא הנחת תפילין היום, רבותיי, אח שלי, זה קרקפת דל... אוי ואבוי, אתה לא מבין מה הפסדת. אין לזה תיקון, זה עבד, עבד, אכלת אותה. איזה הוא מעוות לא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל למנות. אתה צריך להבין שאין סכנה גדולה כסכנתך, כלשון הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, שאדם צריך להיות זריז במעשה המצווה, ואין סכנה גדולה כסכנתו, סכנתו גדולה מהצלתו. זריז אח שלי. כשאנחנו מבינים שבחירה זה אופציה, זה גיהנום. רבותיי, פרעה הרשע בארץ מצרים חשב שבחירה זה אופציה. למה באים לדבר איתו ולהתדיין איתו? אני שואל אתכם שאלה, משה, אתה צריך להתדיין בכלל עם פרעה? הקדוש ברוך הוא צריך להתדיין עם פרעה? מה יש לדבר איתך? תשמע, תעשה טובה, תרשי לילדים שלי לצאת, שלח את בני, מה? אני שואל אתכם שאלה, זה לא פדיחה לקדוש ברוך הוא בכלל? תשמע, תגידו לו, דברו איתו, שיוציא את הבנים שלי. הקדוש ברוך הוא בשנייה מעלים את כל מצרים. מה זה להעלים את פרעו? מה זה להעלים את החרטומים, את כל החרטות האלה? מה... זה בעיה לקדוש ברוך הוא, רבותיי. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה מדבר על הגלובוס שלנו, על כדור הארץ, שהוא אפילו לא גרגיר אבק, הוא כלום. ליד כל הגלקסיות, רבותיי, אנחנו נעלמים. הכדור הארץ נעלם, הכדור הארץ הוא אפילו לא הגרגר אבק. ותאר לך, האנשים שיושבים על הגרגר אבק הזה, מה אחד על הגרגר אבק ואומר, שבחו, זה מי אני? לא, ממש לא יודע. פרעה אומר לי, יורי ואני עציתיני. היורי הוא שלי ואני עציתי את עצמי. אני הרכבתי לעצמי את היד הזאת. רגע, אבל... לא יודע, הסתבך לי. אבל זה אני. זה מד אין מצרים.
זה שלי. משוגע לגמרי. הקדוש ברוך הוא יכול להעלים אותו בשנייה. מה כל הסיפור הזה? מה כל הסיפור הזה שהקדוש ברוך הוא צריך לדבר עם פרעה, שלח את עמי ויעבדוני, ואם לא, עניינים מחריבים אחר הרבה בגבוליך? תגיד לי, מה כל הדיונים האלה? אדוני, אתה מוציא או לא מוציא? או שאני אוציא או שאתה תוציא בשמחה, או שאני אוציא? אחד בשנייה, רק תחליט. מה זה כל זה? כל זה, רבותיי, לא לשלול את בחירתו של האדם. יש לך בחירה. בסופו של דבר, כזה הוא אומר, הרמב״ם, במקרה היחידי כמעט שהיה לנו בהיסטוריה שהשם שלל בחירה מהאדם, זה שלל את הבחירה מפרעו. והרמב״ם כותב שמי שלא שומע בקול הקדוש ברוך הוא, שולל ממנו את הבחירה. מה? משאיר אותו להיות רק רשע. לוקח לו ממנו את הבחירה הטובה, משאיר לו רק את הבחירה הרעה. זה מה שבחרת, תשאר עם זה. ויכבד השם את לב פרעו. מה זה? לקח לו את הבחירה. אתה רוצה להיות טומטם? כך תהיה דפוק. לך! רבותיי, בחירה זה דבר נפלא, שאתה משתמש בו נכון, שאני בחרתי ואני שמח, תראה את ההבדל ביני, איי, ברוך אלוהינו שבראה לנו חודו ובדילנו מן התורים, תסתכל. תבח שמולד, היינו עם הישיבה בקרבי צדיקים, אתה רואה את הסוג הענה שלך, אתה מסתכל לחוץ, מה הסוג הענה שלנו? אתה מגיע לאיזה קבר של צדיק, אתה מתפלל, אתה נשפח, אתה... וואו, איזה, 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 איזה שחרור. היינו אתמול אצל חוני המעגל, איי, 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 אצל אבא חילקיה, אצל אב חנן הנכבה. היינו היום אצל הרמב״ם, שם בטבריה. היום, עכשיו זה פטירתו של הרמב״ם. הבנו משה בר מימון, ממשה עד משה לא קם כמשה. במצבה הראשונה, שם כתוב על הקיר, שבמצבה הראשונה של הרמב״ם היה כתוב ככה, כאן נתמן מבחר המין האנושי. רבנו משה בן מימון, מבחר המין האנושי. שמעתם? מבחר המין האנושי, הבן אדם המובחר, ממשה עד משה, לא קם כמשה. מה היה ברמב״ם? גם הוא היה בארץ מצרים. למען רבות מופתיי בארץ מצרים, רבות מופתיי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם. רבות מופתיי בארץ מצרים, רמב״ם. הרמב״ם היה במצרים. הרמב״ם היה רופא האישי של מלך מצרים. הרמב״ם היה ענק שבענקים שאי אפשר לתאר את המוח שלו. הלימוד תורה שלו היה מפחיד, עירת שמיים שלו הייתה מבהילה. אני אמרתי לכם כמה וכמה פעמים, אחזור עוד פעם. הבן שלו רבי אברהם בן הרמב״ם כותב עליו, אבא, היה רופא של מלך מצרים. ומהבוקר, אך בבוקר הוא קם, היה מתעסק, היה רופא של המלך, היה מתעסק עם חולים, עם כל מיני חולים. זה אברהם, הרמב״ם היה חופת קולים, קופת חולים כללית. כולם באים אצלו. והיה יושב איתם עם בני ברית ועם שאינם בני ברית. והיה נותן להם טיפול, כל אחד מה מחלה יש לו ומה התרופה שלו. הוא אמר פעמים בחצות הלילה, חצות הלילה, אבא היה שוכב פרקדן ואומר לי, עדיין לא טעמתי פת שחרית, חצות לילה. ואומר רבי אברהם בנו של הרמב״ם, הרמב״ם אמר על עצמו, מעולם לא ניצחני אדם, אף אחד לא ניצח אותי בלימוד תורה, חוץ מבעל מלאכה אחת. מי זה בעל מלאכה אחת? רבי אברהם בן דוד, זה הרעבד. אז זה רעבד שהיה כל הזמן חולק על הרמב״ם, השגות הרעבד, מי שמכיר ברמב״ם, אומר לא נצחני אלא בעל מלאכה אחת. מה זה בעל מלאכה אחת? הוא היה עשיר גדול. היה לו זמן, יש לו משרתים, הוא יושב ולומד. אומר אבל אני, מה הרמב״ם היה? כותב הבן שלו רבי אברהם, דע לך אבא שלי נעשה גדול, רק מהשעות שנשאר לו בלילה, מחצות לילה, עד הבוקר שם למד. אבל במשך יום היה מלך מצרים. אז מתי הוא ישן? אתם יודעים מה זה, בן אדם עובד מהבוקר עד חצות לילה? יש לך כוח עוד ללמוד? בשעות האלו הוא למד, מזה יצא אבא שלי. אומר, תאר לעצמך שאבא שלי היה כמו הרעבד והיה לומד כל היום. איזה רמב״ם היה לנו היום. אפשר לתפוס בשכל? מעיד רבי אברהם בנו של הרמב״ם, אומר, בשעה שאבא שלי היה מניח תפילין, נראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך לו תפילין שבראש על גמרא במסכת שבת. אומר הבן של אברהם רמב״ם, כשאבי היה מניח תפילין, לא היה מניח לבד, אבל היה חשש שיפול. היינו מחזיקים אותו שני אנשים, אחד מימין ואחד משמאל, היינו מניחים לו תפילין והיה מתעלף מטוב מרוב יראת שמיים. שמעתם? הבעל שם טוב הקדוש, פעם מישהו אמר לו שהוא מבקש, שיתפלל עליו שיהיה לו יראת שמיים של הרמב״ם. אמר לו, אדוני, תפסיק, זה לא בשבילך. אתה מתפלל, פלל, פלל. אמר לו, טוב, לך תתפלל והשם יעזור לך. הוא התפלל, התפלל, התפלל. איך שנתנו לו מה שהוא רצה, הוא נפל להתעלף. אמר לו הבעל שם טוב,
זה נתנו לך יראת שמיים של הרמב״ם שהיה הולך ברחוב. מה נותנים לך יראת שמיים של הרמב״ם שהיה עוסק במצוות ולומד תורה, היית מת במקום, לא היית מתעלף. אין לנו מושג מי זה רמב״ם. תדעו לכם, בשכל, אין לנו מושג מי היה האיש. רופאו של מלך מצרים, החוכמה שלו הייתה מפחידה. אין פרט בפרטי הבריאה שלא תמצא ברמב״ם. חוכמת האסטרונומיה, מה שאתה רק רוצה, רופא אין כמו בעולם. היה לו ספר שלם רק על נחשים. נחשים. זה נחש ממבה, זה נחש עמבה, זה נחש גמבה, זה נחש סמבה. כל אחד כותב לך מה הנחש, מה התרופה שלו, מה הנסיוב שלו. הכל. ספר רפואות שלם של הרמב״ם. והיה אומר הרמב״ם, כל החוכמות שלמדתי בחיי, עשיתי אותן רק אחות וטבחות לחוכמת התורה הקדושה. פעם הרמב״ם. פעם הרמב״ם מה עשה? היה הולך ברחוב והיה איזה גוי אחד רשע, שהוא רצה ככה להסניא את הרמב״ם בעיני המלך, אז מה הוא עשה? הוא בכוונה הבא, הלך הביא איזה... שלח איזה מישהו עם בקבוק יין ושאל אותו, תגיד, נפל לי לתוך הבקבוק יין זבוב, מה קורה עם הזבוב? תזרוק את הזבוב, תשתה את היין. אחר כך מה שאל אותו, תגיד, מה קורה עם גוי נגע בבקבוק יין? אמר לו, קח את כל היין, תזרוק אותו. זה הלך למלך, אמר לו, ככה אמר הרמב״ם על המוסלמים. אמר לו, ככה? חיפש אותו להרוג אותו. עכשיו הרמב״ם ידע שהוא יחפש אותו, להרוג אותו, הוא שומע שמחפשים להרוג אותו, מה הוא עשה? עשה איזה משהו, והמלך מחפש אותו. לא מוצאים, אין זכר לרמב״ם. שום זכר. עד שכבר המלך התייאש, שאל את החוזים בכוכבים. איפה הוא? אמרו לו, הוא נמצא על אי מוקף בחומות של ברזל. אתם יודעים, מפגרים לגמרי, אתם? אי מוקף בחומות ברזל? איפה יש דבר כזה בעולם? אמרו, אנחנו לא יודעים זמן שאנחנו רואים. אמר, כנראה זה משהו מחוכמתו של הרמב״ם, אני מכיר את החוכמה שלו. הוא הוציא כרוז, רבי משה בר מימון, תתגלה, אני לא אעשה לך כלום. הוא היה כל כך סקרן לדעת מה הוא עשה. הוא הגיע למלך. תגיד לי, מה עשית? איפה היית? מה זה אי? מוקף חומות ברזל. אני לא אגיד לך, לקחתי גיגית מברזל, ושמתי בפנים אבן וישבתי עליה. אז הם ראו אי עם חומות של ברזל. יופי. כך ניצל, אי אפשר לתפוס, אי אפשר לתפוס בסכן רבותיי, מה היה האיש, אי אפשר לתפוס. בימיו כשהיה חי הרמב״ם, למען רבות מופתי בארץ מצרים, הוא הרבה מופתים בארץ מצרים. בזמן שהיה חי הרמב״ם, היו מכניסים, מרוב שהיה גדול, היו מכניסים את השם שלו בתוך הקדיש. התגדל והתקדש שמה רבה. ועל מה דברה כראותה ויאמניך וכותה בחייכון וביומכון ובחיוי דרבנו משה בר מימון ובחיי דכל בית ישראל ככה בחיים של רבי משה בר מימון ככה מתוך הקדיש היה השם של הרמב״ם שתבינו מי זה היה האיש הזה מה הייתה גדולה אנחנו לא נבין בחיים כן אי אפשר זה משהו זה מטאורי מי שבישיבות שלומדים רמב״ם קשה זה לשבור את השיניים ואם אתה רואה שהרמב״ם לא מסתדר, אז אתה לא יכול להגיד, טוב, נו, הרמב״ם טעה. איזה ליצן אתה. אמרתי לכם, פעם היה חתם סופר עליו השלום. היה גאון עצום, צדיק יסוד עולם, אי אפשר לתפוס. בעל גילוי אליהו מפחיד. יום אחד הוא ישב בשיעור עם התלמידים שלו, הייתה לו שבעה ענקית, כולם גאונים שם. והיה לו איזו קושייה גדולה ברמב״ם. הם יושבים שעה, חצי שעה, שעה, שעתיים, והרב תופס את הראש ונותן לכולם לעבוד, לנסות למצוא תירוץ של הרמב״ם. אז אחד התלמידים רק כבר עברו שעתיים, אז הוא אומר לו, כבוד הרב, מחילה! הרמב״ם היה גם בן אדם, אז הרמב״ם טעה, מחילה, טעות! חתם סופר צעק לו, חמור! אף פעם לא שמעו את האדם סופר אומר, חמור? חמור! אחד התלמידים העיז ושאל ואמר הבן, אני לא מבין, מחילה היא תורה בללמוד, אני צריך אחר כך, ואומר ככה, חמור? אמר לו, זה לא חמור, זה חמור חמורותיים. אמר לו, למה ככה? מה אני אגיד לך? הרמב"ם מסכת שבת אומרת, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, שלא אוכל דבר שאינו מעושה. מה זה אם ראשונים? אם? מה זה, יש פה אם? ראשונים כמלאכים או כבני אדם? אומר, תלוי בראייה שלך. אם אתה רואה את הראשונים כמלאכים, אתה מסתכל על הרמב"ם כעל מלאך, אתה מסתכל על הרשב"א כעל מלאך, רבי עאי, רבנו עאי גאון כעל מלאך.
אתה מסתכל על התנאים כמלאכים, וואו, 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 סימן שאתה בן אדם. אבל אם אתה מסתכל על הראשונים, כבני אדם, מה, בן אדם כמונו, אז הוא טעה. אתה לא סתם חמור, אתה חמור חמורתיים, אתה אפילו לא כחמרו שבכם, אתה אפס מאופס, אתה חמור, לכן קראתי לו חמור. למה הוא אמר, אז רמב״ם, תגיד לי מה אתה חושב שרמב״ם זה? רמב״ם צריך לשבור את הראש בשביל להבין מה הוא אמר. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לדעת מה זה גדולתם של ראשונים. מה זה גדולתם של ראשונים? אבל הנה רבותיי, אתה יודע, אתה מגיע לשם ואתה מתפלל ואתה... אי אפשר לתאר את הפורקן הזה, את ה... לכאורה איפה היית? יש משהו יותר עזוי מזה, איפה היית? בקבר. לא, אתה מסתלבט, זה הענאה שלך? זר לא יבין זאת. אתה יכול לראות אנשים יוצאים ממסבעות, מבילויים. אח שלי, אתה משווה את זה לזה? אפשר לקחת השוואה בכלל? מי שלא ירגיש את מה שאני מדבר עליו, לא יבין לעולם על מה אני מדבר. לא יבין. אנשים חושבים שהנאות בחוץ הם הנאות, הם לא הנאות, הם שקר. הם בלבול אחד גדול. אתם יודעים מה, אני אגיד לכם יותר מזה, הסוגי הנאות שברחוב מביאים לי להקיא, שאתה שומע מה, את ההתבהמות ואת ה... מה זה? איכס, איכס! אתה קם משיעור, מלימוד תורה, אתה קם... כואב לך שאתה קם. הבחירה של האדם, רבותיי, היא בחירה, כן. אתם יודעים מתי? כל עוד לא טעמת את התורה, כל עוד לא הבנת את השקר שברחוב. אבל אחרי זה, אני אשאל אתכם שאלה. הרי פרשת שבוע שלנו גם זה מופיע. הרי משה רבנו, שגדל בביתו של פרעו הרשע, בתיה בת פרעו הביאה אותו לבית אביה, ושם גדל. היום משלמים כסף להורים שלו, לאמא שלו שתניק אותו. ופרעו מנסה להרוג את מלך, את משיען של ישראל, והוא גדל בביתו, למרבה האירוניה. והנה רבותיי, פרעו קולט שכל הזמן משה רבנו, הילד הקטן הזה שגדל אצלו בבית, חוטף לו את הכתר מהראש, שם את זה על עצמו. פרעו היה לוקח, אומר לו, לא, אסור, אסור לעשות ככה, גי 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 גי. שאומר לו, גי גי, הוא על הגי גי. חכה תראה מה אנחנו נטפל באמא שלך, חכה. אמרו לו החרטומים, תקשיב, נשמה, זה לא משחק, זה לא צינוק, פעם אחת עושה צחוק, זה כל הזמן לוקח את הכתר. נראה לנו שוואלה, אתה רואה מחפש את המושיע של ישראל, וואלה, הוא בתוך הבית שלך. פרעה כמעט מת. אני לא אתן דבר כזה לקרוא. תיתן, לא תיתן, מישהו שואל אותך. מבלבל את המוח, הוא לא ייתן. אז מה נעשה? תגיד לי מה לעשות. הוא לא שמע, בוא נעשה בדיקה עם מוחכם, אולי הוא אהבל. מה הבדיקה? נביא שתי גיגיות, שתי קערות מלאות. אחד מלאה בזהב וכסף, בזהב, והשנייה מלאה בגחלים. אתם יודעים, שני מנוצצים. גחלים שהן אדומות, הן יפות. ממש, כיף להסתכל עליהן. שים, בוא נראה מה הוא ייקח. אם זה יהודי, אין מצב שלא לוקח כסף. שער עם שתי ידיים הוא יעשה ככה. הוא ייקח לך את הקערה. שים פה, אחרי זה נדבר. ועכשיו, על הגחרים, שים לי גם איזה בשר, חתיכה, שים לי מעלה. אין מצב, אם זה יהודי, הוא לוקח את הקערה. גם את הראש הוא ייקח לך. טוב, תביאו. הביאו. משה רבנו כמובן מה עושה? שולח את היד לזהב. זאת אומרת, יהודי או לא יהודי? שולח את היד לזהב. מה מלאך? תגיד לי, אתה רוצה למות? מה אתה עושה? לוקח לו את היד, שם בגחלים, עושה ככה, נוגע בלשון, כבד פה וכבד לשון. אמרה להם, אתם רואים, הוא אהבל. אין לו שכר, שם את היד בגחלים, לא נורמלי. אין מה לפחד ממנו. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה, זה בחירה או לא בחירה? אם אני לוקח עכשיו אותך בתור בן אדם גדול, לא ילד, משה רבנו זיהה את זה בגיל קטן, אני אקח אותך בתור בן אדם גדול, אני אעשה לך שתי קערות, אחד גחלים, אחד זהב, מה אתה לוקח? לוקח את הזהב ושואל אם יש עוד. יש תוספת, משהו. אפשר כאן תוספת, לא שמעתי, אפשר עוד צלחת. אתה תשאל, מי ייגע בגחלים? אני שואל. האם זו בחירה או לא? תשובה, זו לא בחירה בכלל. אם אני אתן לך עכשיו, סליחה מכבודכם, צלחת עם אוכל, בלי, אין דברים כאלה, חוץ מכבודכם, חוץ מכבוד המקום, בצד השני, צלחת עם בר מינן,
קי וצועה. יש בחירה? לא יודע, מסתלבט. זה בחירה? מי יגע בזה? משתגעת? לא, מה אני נורמלי? תקח את זה מפה, אני יכול אפילו להסתכל על זה. אין בחירה. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, האם יש בחירה בעולם הזה או לא? אתם יודעים מה התשובה? רק למראית העין, לעיני המתבונן. מי שיסתכל באמת, אין בחירה. הר כגיגית. אם תסתכל באמת על הרע איך שהוא נראה, אין בחירה בכלל. רבותיי, מה שנעשה ברחובות היום, מי שיתרגם את זה למילים ויסתכל פנימה, באמת יציץ פנימה, זה פשוט מזעזע. סמים, אלכוהול, המסיבות שלהם זה בר מינן, אנשים יוצאים בחוץ על הרחוב, לא יודעים איפה הם גרים, קוראים להם, בחורות צעירות, מה שאנשים עושים בהם ירחם השם, מה הולך? אימאלה, לזה קוראים עולם מתוקן, לזה קוראים הנאה, לזה קוראים בילוי. אם הורה היה יודע איך הבת שלו נראית, יש אנשים על תזכן, לפני 700 שנה, לא יודע בכלל מה נעשה ברחוב, בחיים שלו יצא החוצה. הם הולכים למסיבה, הוא חושב, הולכים, יש בלונים, מזל טוב, יום, איזה יום הולדת אח שלי, הוא לא זוכר מתי הוא נולד. הוא בכלל לא זוכר שהוא נולד. הוא לא זוכר שהוא בעולם הזה בכלל. הוא בטוח שהוא בכלל על הגלובוס, שהוא בכלל עוד לא ירד מתחת כיסא הכבוד. אתה מבין על מה אני מדבר איתך? יש הורים סתומים, תן לילד ליהנות. האמינו לי רבותיי, אני אומר לכם מלא אנשים שבחיים שלהם לא במועדונים. לא יודעים מה זה. אם פעם אחת, הוא מכניס את האף שלו בפנים אותו אבא, אפילו כמה שיהיה חילוני, הוא היה מתעלף שיראה את הבת שלו, היה מתעלף שיראה את הבן שלו. הוא היה רואה את הבן שלו ליד אנשים כאלה מסוכנים שיכולים להרוג אותו בשנייה, ואני דפף, הוא איננו. אלה שככה, אתם יודעים. אתה פנית אליי. אתם מכירים את אלה עם הראש הציר ידראו לי במוח? אה? זה כל בעיה לא יישובו לו ישיגו רוחות חיים. זה הוא היה בחור טוב. היה. אתה יודע איפה הבן שלך מסתובב? יש בחורים רבותיי לפלפים, לא יודע כלום מהחיים שלו, הוא נכנס למקומות כאלה, עכשיו הוא גם לא מכיר את השפה הזאת. מה קרה? מה אמרתי? שם המילה כזאת, אח שלי. לא אמרת כלום, אתה גם לא תגיד יותר. זהו! זה עולם אכזר ומטורף, זה עולם תובעני, זה עולם של תחרותי, שאין דברים כאלה. מישהו סיפר לי רבותיי, פעם אחד הלך במועדון, הוא אומר לי, בטעות הוא הלך ונתקע למישהו בכתף, הוא היה עם חברה שלו. בטעות הוא נתקע למישהו בכתף. הוא הלך, הביא אבן משתלבת, פתח לו את הראש לשניים, הרג אותו במקום. על מה? נתקע לי בכתף, מה אתה צחק איזה? אבל בטעות, אחי. שם אין מחילה. אני אחפש לך מחילה כמה שיותר עמוקה, אני אשים אותך שם. איזה מחילות? על מה אתה מדבר בכלל? אין את הדברים האלה. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, יש בחירה או אין בחירה? יש הורה שהיה רוצה כזה דבר לילדים שלו? לא. אין אפילו אבא אמינה, זה אפילו לא מתחיל. אני נותן לך לבחור בין צבע לצבע, בספה שאתה רוצה לקחת. אוקיי, יש בחירה, אולי צבע כזה, אולי צבע כזה, זה יותר יפה, זה יותר יפה, אפשר להתווכח. בין רע לטוב יש בחירה? זה אפילו לא מתחיל. רבותיי, אם אנחנו היינו יודעים את האמת, באמת לאמיתה, מה זה אמת תורתנו הקדושה? אני שואל אותך שאלה, אם היית רואה, מביאים לך עכשיו, אני יודע מה, מרצדס, בסדר? ויש חיקוי של מרצדס. יש לך בחירה לקחת את זו, את זו. זו בחירה? ניזהרו מחיקויים, אחי. מה אתה משוגע? מי לוקח זיוף? זיוף, זכרת. תראו, אפילו אנשים מסתובבים לך עם שעון, שאנשים לא נורמליים. שעון כמה? שעון בשתי מיליון. תגיד לי, אם אני יודע, שעה משעון שעולה 2 שקל, בא בסין, אתה מקבל את השעה אחרת ממני? כאילו, מה? השעה שלך יותר ארוכה, כאילו, זה מריח את חייך, כי הם חיינו ואורך ימינו? מה יש? אחי, זה רולקס, זה שעון, זה רדיו. מה זה רדיו? זה רדיו בפנים, מה יש שם? מה זה מנגנון, חבל לך? קח את המנגנון, זרוק אותו לים, מפגר, תגיד לי, מה אני צריך שעון כזה? אחד כזה הולך ברחוב, פתאום רואה לו יד, לקחו לו את היד עם השעון. אנשים יש להם ביטוח על השעון, ביטוח. יש להם שעון קשור, סגור, עם מפתח, שאם אתה רוצה, קח אותו רק עם היד. אין לבד. איך אמר לי מישהו, תשמע, מה אתה צריך שעון כזה? הוא אומר לי, תשמע, אתה הולך לעסקים, ככה אתה נמדד. איזה שעון יש לו?
איש עסקים גדול, תראו איזה שעון אחי, בשתי מיליון. תאמין לי, בבדילנו מן הצועים, איזה עולם משוגע, איך בוחנים אותך, איך השעון שלך, איפה השרה שלך יוצאת מהאף פה, מהצד הזה. תגיד לי, מה אנחנו, הכבישים, מה הולך כאן, איזה מין עולם משוגע ושקר. עם איזה אוטו הוא בא, אז זה, הוא פושט. יש אנשים, רבותיי, היום, היום, מלא אנשים, שהתוקף, התפקיד שלהם חייב אותם באוטו מאוד מאוד עשיר. אין לו כסף לקנות את האוטו, אז הוא ייקח הלוואות של הלוואות, כי בלי זה העסק לא הולך. אנשים מסתכלים על האוטו שלך. בוא נע, תסתכל מי האיש. הוא יודע לעבוד, הוא ישר, הוא נאמן. תראה מה מסתכלים. וואלה, איזה אוטו יש לו? האמא שואלת הבת, איך היה הבחור שיצאת איתו היום? על האמא, איזה אוטו? מה, את מתחתנת עם אוטו? לא ידעתי. לא שאלתי איזה אוטו יש לו, איך הוא? וואלה, אין דברים כאלה. אמא, איזה אוטו יש לו, איזה שעון, איזה... היא מספרת לה את כל הנדוניה של אמא שלו. מי הוא? חיה! את זה היא לא מגלה. אחר החתונה מקבלת בוקסים, היא לא יודעת מאיפה זה בא לה. זה מהג'יפ של בעלה. אנשים לא נורמלי. רבותיי, לזה קוראים בחירה, זה קוראים טמטום. אדם שלומד תורה מקבל שכל, ישר, להבין את החיים נכון, לקרוא את הבריאה. למה אנשים באים לרב להתייעץ? אין לו שטויות בראש. הוא לא רואה טלוויזיה, הוא לא שומר פרסומות, הוא לא ימצא בשטויות הללו. שעון, זה מה ש... שעון אותיות עונש, זה מה שיעשה לי חיים טובים? תגיד, אתה נורמלי? מה הקשקושים הללו? לא, יש לו שרשרת, חבל לך על הזמן, ככה. תגיד לי, מה, אני פסה רכבת? מה אני צריך את זה פה? מה אני צריך? שרשרת חי. אח שלי, שהבן אדם ימות, תאמין לי, ידעו. הרב אמר לו אותו אחד, יש לי מלא שאלות על התורה. מה יש לך שאלות על התורה? מה יש לך שאלות? אני אומר לך, אני לא מבין כלום, אני אומר לך, התורה, עזוב, עזוב אותך. אמר לו הרב, תראה, פה יש לך שרשרת חי, פה יש לך שערות צומח, וזה דומם. זה חי, צומח, דומם. שהגענו לראש אין כלום, קדחת, בפנים קדחת, קלבסה, ריק, תמצא בפנים גרעינים של הבטיח. אין לך כלום. אתה רוצה להצליח להבין את החיים שלך? כפה למר כגיגית, אחים שלי רוצה לגלות לכם סוד, אין בחירה בעולם הזה, תכניס, אין בחירה. זה בחירה, פרעו, בגלל הדבר הזה שהוא הרגיש שיש בחירה, הוא ירשה לעצמו לשחק עם הקדוש ברוך הוא. בגלל שהשם שאל אותו להראות שיש בחירה. תראה פרעו, שלח עמי ויעבדוני, כי אם אין אתה לשלח, אתה לא רוצה, אז הנני מביא, מחר, מה קרה? הוא הרגיש פתאום שמישהו... מתדיין איתו. גם האדם מרגיש ככה. גם אנחנו כולנו, רבותיי, בתוכנו יש פרעו. בתוך כל אחד ואחד מנו יש פרעו, יש משה רבנו. היצר רע זה הפרעו, ומשה רבנו, רבותיי, זה הצדיק. בכל מי אתה תשמע? האם אתה תשמע בכל פרעו, ותאמר מי השם אשר אשמע בקולו? הרי יש בחירה, למה שנשמע בקולו? הוא נתן לי בחירה, מותר לי לעשות מה שאני רוצה. וזה טעות שבבחירה. הטעות של ההבנה שבבחירה. מי שחושב שניתנה לך בחירה, זה אומר שמותר לך לעשות מה שאתה רוצה, טעית. לא מותר לך! נתנו לך בחירה כדי שיהיה לך בחירה, כדי שאוכל לקבל שכר. אבל לא בגלל שבאמת מותר לך. מותר זה אסור. התורה אמרה, לא, לא, לא. יש לבים, ויש קרטות ומיטות בדין, ויש עונשים, ויש, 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 ועל כולם יש בסופו של דבר. דין ודיין, בסופו של דבר, כל אחד יעמוד למשפט לפני הקדוש ברוך הוא. אף אחד לא רוצה למצוא את עצמו, כמו שדיברנו בשבועות האחרונים, כמו אחי יוסף, מול הטעות שלהם. שאתה עומד מול הטעות עם הפרצוף שלך למטה, עם העיניים באדמה. וואו, טעינו, לא 22 שנה כמו אחי יוסף, טעינו 70, 80 שנה, חיינו בטעות. טעינו ותיעתענו. לא רק טעינו, גם הטעינו את האחרים. לא רק שהוא טועה, ידידק, הדתיים, לא מספיק שאתה היית מטומטם, טמטמת את כולם. העולם שלנו היום, רבותיי, הוא עולם של שקר. עולם ש... תמיד הוא היה שקר, אבל היום זה השקר בהתגלמותו. אהרון ברק, מסכן, השבוע ממש הבנתי שהוא נפגע. מסכן, באמת, תעשו צחוק, אהרון ברק, סוף כל סוף, אהרון ברק. אהרון ברק, א' ב', זה א' ב' שלנו. אהרון ברק, איש נאור, איש מורם מעם. הוא כעס כל כך. איך רוצים לעשות נגד הדמוקרטיה? הרי דמוקרטיה זה תורה. זה תורה שהוא המציא אותה, אבל זה תורה. איך מעיזים?
איך יריב לוין מעיז להחליט בלי להתייעץ איתו? גדול הדור, איך הוא לא בא אליי? תגיד לי, מי אתה עם פנסיה? לך הביתה. אתה כבר לא במשפט העליון, אתה לא כלום. נכון שאתה המצאת את השטות הזאת שהכל שפיט, הכל נפיט, הכל פפיט, בסדר. אבל די, לך הביתה. ואני אגיד לכם את האמת, עם כל באמת, עם כל שאנחנו צוחקים, אבל בכל זאת, באמת, אנחנו אחרי השיעור, בעזרת השם, נאסוף לו כסף שיהיה לו חלסות שבת, למה הוא ממש מסכן, הוא מקבל סך הכל פנסיה של 111,000 שקל בחודש, ואני לא יודע אם הוא גומר, אם הוא מצליח לקנות פיצוחים לשבת. חבר'ה, חבוד שבת קודש. אתם מבינים על מה אני מדבר? הוא מתעצבן איך מעיזים לשנות את מה שהוא המציא לפני 22 שנה. הוא עומד על רגליו האחוריות ואומר שזה כמו הפיכה צבאית. אתם שומעים מה שהוא אומר? זה כמו הפיכה צבאית. זה כאילו היה פה מרד. הם קוראים לעם לצאת לרחובות רבותיי ולעשות הכל כדי לעצור את הטירוף הזה. מה קרה? השמאל, כל הכוח שלו זה הכוח שלהם, שבית המשפט העליון אצלהם, ואז הם עושים מה שהם רוצים. אם משמיטים להם את הקרקע מתחת לרגליים, אתה פתאום מגלה מי האנשים. כולם, שמעתי כל מיני רמטכ"לים ותתי אלופים, לא יודע מה, קוראים לעם, חבר'ה, נגמרו, נוריד את הכפפות, לצאת לרחובות, להפגין, בכוח! כבר נגמרים העידן של הצעקות והזה, צריך להוריד את... תגיד, רבותיי, קריאה למרד, קריאה למרד, לא יאמין. מה קרה? פגעו בכבודו של אהרון ברק. תגיד לי, רב ארלה ברק, שאלה לי אליך, אני מסתכל לך בתוך העיניים, תגיד לי, לך פגעו באיזה המצאה שלפני, המצאת לפני 22 שנה, המצאת שהכל שפיט ובית המשפט העליון זה רודן. סליחה, ואתה אומר שזה פגיעה בדמוקרטיה והולכים להיות מדינה כמו טורקיה. קודם כל נראה לי שטורקיה יותר טוב מפה. יש להם קפה טוב, דרך אגב. אני רוצה לשאול אותך שאלה. תגיד לי, לפני 22 שנה לא הייתה דמוקרטיה עד שבאת? כאילו, אתה המצאת אותה? מה היה במדינה? אותו דמוקרטה, רק פחות מסוכנת ופחות מטורפת ממה שאתה עשית. שתיים. כואב לך במשהו שאתה המצאת לפני 22 שנה, זה כואב לך. זה שאתה דורך ברגל גסה על התורה, שלא של 22 שנה, תורה שניתנה מסיני. הלו, יותר מ3,500 שנים תורה שניתנה בסיני, וכל עם ישראל הלך אחריה והולך לאורה וילך לאורה, על אפך ועל חמתך ועל אפך ועל חמת חבריך. תגיד לי, מי אתה שתבוא ותדרוך על כל זה? ותצלזל ותצחק מכל קדוש ויקר. על שטות שאתה המצאת אתה בוכה. אתה בוגד במי שאמר והיה העולם? אתה דורך על התפילין? תסתכל את האנשים שלך, תסתכל. מי זה? מי זה האנשים של מרץ? זה האנשים של בגץ, זה החברים שלו. זה אלה שעושים אותו אלוהים, את הפרעו הזה. מי הם האנשים האלה? זה אלה שלקחו את התפילין בבחירות וראיתם מה הם עשו איתם. זה אלה שאמרו מי זה אבי עצבני? מה הוא מצביע? שס? מי זה אבי עצבני? מה הוא מצביע? בטוח, אין ספק שהוא כל כולו זה בגץ. זה המוח שלו. מה הוא עשה? צריך לתלות אותם עם התפילין האלה. אתם מזלזלים בכל קדוש ויקר, אתם אומרים שמותר לתת חמץ בתוך בתי חולים, מותר למחור חמץ. הכל מותר! כל משהו שנגד תורה, הכל מותר! אין בעולם ספק למישהו שילך לבגץ, ואין לו ספק אחד למיליון, שמיין מלחמה בין דתי לחילוני, בין דת ללא דת, הלא דת ינצח. אתם שונאים את התורה שנאת מוות. אתם יכולים לתת את כל הכסף שלכם בשביל לעקור תורה מישראל. אז אתה בא על המצאה שהמצאת לפי 22 שנה, ואתה בוכה? הייתי מוכן לעמוד מול כיתת יורים. גם אני הייתי מוכן שתעמוד שם. האמת, גם אני. גם אני הייתי מוכן. ממש מוכן בשבילך, אחי. על זה אני אומר לך, חקויק במלוא מובן המילה. מה זה איתך, אחי? באמת, תאמין לי, אם אתה יכול לעשות את זה, אנחנו נעשה לך מישהו בירח פה בשיעור. אני לא צוחק, אם זה מה שבחרת, מה זה בחירה, אח שלי? אמן לי, אחלה בחירה. היצנות לשמה, לא יאומן כי יסופר, אתם מבינים? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? על אותו אחד, איך עשיתם לי את זה? למה לא מתייעצים? כמו ילד בן 3. סליחה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? הוא צוחק על התורה ודורך על התורה ואומר, איך עשיתם לי את זה על 22 שנה? זה מזכיר לי אחד, הגיע לבית משפט העליון. בדרך כלל, אגב, שם הטענה שהוא טען, נראה לי, יש דם מתקבלת. אבל זה מצחיק. אומרים לו, אדוני, אתה מואשם בזה שהרגת את אמך, ולכן אנחנו גוזרים עליך גזר דין של עונש מאסר
עולם שלוש פעמים, שלוש מעשרי עולם. אני, אתה תצא עם המיטה בעזרת השם לכיוון בית הקברות, זה האזור. אז הוא אומר, אדוני השופט, אפשר משהו להגנתי? הוא אומר, כן, מה אתה רוצה להגיד? אתה יכול לרחם עליי, אני יתום. הוא הרג את אמא שלו, הוא אומר שהוא יתום, שירחמו עליו. מה שמך? אתה בעצמך הרוצח של אמא, אני יתום. עם זה להשתמש. אתה משתמש בקטע של רחמים, של איך אתם פוגעים בי. אתה פגעת בבורא עולם, פרעו, רחמו עליי, תתפללו עליי. תגיד לי, אתה הולך נגד השם. אתה אומר, מי השם אשר יש מה בקולו? לא ידעתי השם את ישראל לא אשלח. אתה בא עם... אין דבר יותר מצחיק מזה בעולם. אתם יודעים, הגמרא אומרת, אם אתה רוצה לצחוק, שמעתם? הגמרא אומרת, אם אתה רוצה לצחוק, אם ראית פעם בן אדם הולך עם נעליים וגרביים ערום, אין דבר יותר מצחיק מזה. אתה תצחק ותצחק ולא תפסיק לצחוק. זה הבית משפט העליון, ערום עם נעליים וגרביים. בואי נעש לי, מה? ובדי המלך החדשים. מה? הוא קנה את הנעליים של זה, איך קוראים להם? איך קוראים כולם זה? כולם קונים את הנעליים האלה היום, חצי מגף הזה, אה? אה? לא, הנעל הזאת, איך קוראים לה? מה יש לכם? אה? בלנסטון, בלנסטון. אתה רואה אחד עם בלנסטון, בלי בגדים? גרביים כאלה שחורות כמו של הערבים עולים למעלה. אין לי אדם בסטול, זה חתול ברגפיים, שאו, מה זה? ולא פסיק חוכה מפומח כולי, אתה לא תפסיק לצחוק. זה לראות את הבגץ, במערומיהם, אבל יש להם נעליים. אנחנו, מי? ערומים, אח שלי, ערומים. אתם ערומים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אבל אתה, אין בחירה. לגלות לכם את הסוד, גילה לנו קדש בחוב במעמד הר סיני. אין בחירה. אם יש לך הר מעל הראש ובוכת שמיים, או שאתה עושה, או ש... רואה את ההר הזה יורד עליך, זה לא בדיוק שטריימל, זה קיגל מאוד גדול, הקיגל הזה, והוא יורד עליך, אתה נהיה גפיל תפיש. אז פשוט תחליט מה אתה רוצה להיות. דתי, בטח דתי. מה זה דתי? דוס, חסיד גור, אני נהיה מה שאתה רוצה. הכל. כשאתה מרגיש איום, אתה נהיה אחרת. הבחירה נגמרת. שאנחנו לא נרגיש איום מהעולם הזה ומהעולם הבא. רבותיי, אני אומר לכם, האיום יותר גדול מהעולם הבא זה העולם הזה. לראות מה זה לחיות חיים ללא תורה, אין איום יותר גדול מזה. האמינו לי. קדוש ברוך הוא עזרנו על דבר כבוד שמו. וזכה אותנו באמת ללכת בדרך התורה.